לגדול בידיים טובות. הנה תותית, היא כזאת מתוקית, היא הכל יכולה. פירות וגם שמחה הם המרשם של הסוד שלה. אולי היא קטנה, המשימה כה גדולה. אם תרצו את חברותה, תתקשרו בבקשה. היא כזאת מתוקית, היא הכל יכולה. היא תותית, המשימה פשוטה. היא כזאת מתוקית, היא הכל יכולה. המתוקית. קציר הגרגרים הגדול. וואו, נותר זמן רב לפתיחת בית הקפה. אנצל את הזמן לניקוי המקרר. נזכרתי, ניקיתי אותו אתמול. לנקות את התנור? אוי, שכחתי. ניקיתי אותו שלשום. נראה שאין לי מה לעשות. היי, קוקי, רוצה שנלך לקנות תותים? אני מניחה שזה אומר כן. קוקי! היי, תחזור! קוקי, תחזור הנה! בוקר טוב, תותית! בוקר טוב, קצפוצית! בוקר טוב, תותית! בוקר טוב, מוחמנית! בוקר טוב לך, תותית! שלום, יפית! שלום, תותית! בוקר טוב, לימונית! מה זה הריח הזה? ריח הלימון החדש לשיער שלי. אוהבת אותו? יוצא מן הכלל! נהדר! יש לי שמפו חדש בניחוח תותים שימצא חן בעינייך. בואי אליי אחר כך ואתן לך קצת. תודה! בוקר טוב, תפוזית! בוקר טוב, תותית! לאן את נוסעת? ברגע שאתפוס את קוקי, אסע לשדה התותים לקטוף מהתותים. את צריכה משהו משם? כן. תוכלי להביא לי גרעיני חמנית? אין בעיה! קוקי! שובב שכמוך. טוב, אל תזוז בבקשה. אני אביא גרעיני חמניה לתפוזית. זה נראה לי מספיק גרעינים. מה בשם התותים קרה כאן? מי קיבץ את החמניות?
בבוקר עם אור ראשון, ונעבוד עד דור אחרון. חייבים לקטוף את הכל לפני הכפור הגדול. זכרו גם לחייך, לרקוד, לשיר, כי בארץ תות תמיד יש קסם באוויר. תותי פרוטי זה מתוק, את זה יודע כל תינוק. תות אדום בשל טעים, כותבים האוכמנים. תות תות תותי תות, תות תות תותי תות, תות תות תותי תות, כותבים האוכמנים. חייבים לקטוף את הכל לפני הכפור הגדול. שלום, אוכמן שושן. מי זו אם לא תותית? בהחלט השכמת קום היום. מה קורה כאן? זו ההמצאה האחרונה שלי. מזון צמחים שמצמיח פירות וירקות קטנטנים. חסל סדר גלגול תפוחי ענק העירה, עכשיו הם בדיוק בגודל המתאים לנו. והטעם שלהם נפלא. תודה רבה. אבל יש רק בעיה אחת. הקציר של הפירות והירקות הוא קצת שובע יותר משציפיתי. תודה לך. חייבים להביא אותם לחנות של תפוזית לפני שהם יתקלקלו. חכי שהיא תראה אותם, אני בטוח שהיא תתרגש כל כך. אני אעזור לך, אוכמן שושן. אצבעון יש, חוט יש, גרגירים, סלילים, כפתורים וקשתות יש, יש, יש ויש. תרצי אולי משהו נוסף? לא, תודה תפוזית, זה כל מה שאני צריכה. בסדר גמור. תודה שקנית בחנות של תפוזית, שבה יש מקום לכל דבר ודבר לכל מקום. בוקר טוב, תפוזית. בוקר טוב, אוכמן בניי. מה אוכל לתת לך היום? אני צריך 3 ברגים, 6 מסמרים, 12 דליים, שקית מטליות, קופסת גרביים וגם 6 לבני עץ. רשמתי. איזה סוג של עץ? טוב, האמת שלא באמת חשבתי על זה. יש לי אורן, דובדבן, אלון, מעגוני, אפרסק, תפוח, בוגיצה, מילה, אשור, אגוז, צפצפה, מייפל, אשוחית, שקמה, תיק, ברוש, פיקוס ערבה. יש לי מבצע הנחה השבוע על הערבה. אז אני אקח ערבה. בחירה טובה. תרצה משהו נוסף? יש לך גרעיני חמנית? אז לא לגמרי. אבל היום יגיע משלוח טרי. תפוזית, הבאתי לך משלוח גרעיני חמניה. רואה? אם אין לנו את זה, נשיג את זה. זה כאן, בחנות של תפוזית. החנות שבה יש מקום לכל דבר ודבר כל סוג של מקום? בוקר טוב, תפוזית. האם יש לך במקרה קצת מקום בחנות שלך לפירות וירקות אוכמניים, טריים ומזינים? הישר מהגינה האוכמנית הנפלאה שלי? וואו! כן, בטח! כמובן! תכניסו אותם פנימה. את יודעת, מדובר בהמון סחורה. תרצי שיעזור לך לפנות מקום בשבילה? לא, תודה לך. אוכל לפנות מקום בעצמי. טוב, בסדר. אבל אם תצטרכי עזרה בארגון... אל תהיי מצחיקה תותית. ארגון וסדר הם הרי המומחיות שלי. בסדר, תכניסו הכל פנימה. נו באמת, פודינג. את יודעת שזה לא צעצוע. וואו, את חושבת שלחנות שבה יש דברים לכל מקום יש יותר מדי דברים ולא מספיק מקום? נראה שתפוזית זקוקה לעזרתנו. בכל פעם שהצעתי היא אמרה שהכל כאן בשליטה. רוצות לראות איך הכל כאן בשליטה?
באמת? מה אני אעשה? כלומר, להגיד משהו? את יודעת עד כמה הגיעה ביכולת הארגון שלה? אני יודעת, אבל לדעתי אנחנו מוכרחות. תפוזית? כן, תותית? איפה האפרסקים והגזרים? האפרסקים ליד האפונה, מצדם האחר של השזיפים. הגזרים לפני המלפפונים. כן, הם... אם הגעת לתפוז הסיני, סימן שהתקדמת מדי. מה שרציתי להגיד, כלומר, הבעיה היא... בעיה? יש בעיה? רק, בעיה קטנה. יופי. כמה קטנה? טוב, האפרסקים והגזרים הם... קמלים בשמש. בשמש? אני מטפלת בזה, הכל כאן בשליטה, אל תדאגו. יופי, פשוט מעולה. בקצב הזה כל העיר תחשוב שאני לא מסוגלת לנהל את החנות שלי. תפוזית, הכל בסדר? ברור. שמש, פתרתי. תפוזית, את בטוחה שלא נוכל לעזור לך במשהו? תודה, תותית, אבל הכל אצלי כאן בשליטה מלאה. וואו, זה כל כך מרענן. בסדר, טוב, אנחנו הולכות לבית הקפה לאכול. חייבת לרוץ! אשמור לך כמה ופלים חמים למקרה שתהיה לך הפסקה. בסדר, נהיה בבטור. לא, גם אצלי היה שקט, לא נכנס לקוח אחד היום. איך היה אצלך? לא היה איש מאז שעזבתן. כל העיר בחנות של תפוזית. היה לי זמן כה רב שסידרתי את כל התחתיות, מיינתי את התבלינים, ועכשיו אני מסרטטת עיצוב חדש לחדר השינה. תפוזית ודאי מותשת. חבל שהיא לא נותנת לנו לעזור לה. נכון. לדעתי היא רגישה בנוגע לקבלת עזרה. זה גורם לה להרגיש כישלון. היא הגיעה לארוחת הבוקר? לא. אני נאלצתי לתת למישהו אחר את הוואפלים ששמרתי לה. לפחות הם לא נזרקו לפח. תפוזית המסכנה, היא בטח רעבה. כבר כמעט צהריים. אני אביא לה כריך. המעט שאוכל לעשות, להתראות. אוי, לא, אני לא מאמינה. צנוניות ולפת! אני גם רוצה צנוניות ולפת! עגבניות תפוחי אדמה, לפת ואפונה. מי רצה עגבניות תפוחי אדמה וגם... אני רוצה. תסלחו לי. סליחה? אפשר בבקשה לעבור? סליחה. וואו, החנות עמוסה בקונים. הבאתי לך כריך. תודה, אבל אין לי זמן להפסקת אוכל. פפאיה ואפרסק! מי יזמין פפאיה וגם... אני קצת עסוקה. וואו, את פיתחת שיטה ממש מדהימה. שלום. תסלחו לי, זה מיועד לסחורה בלבד.
לא לשכוח קצב, אנרגיה. אתם צריכים להרגיש את המוזיקה. כן! זהו זה! אתם מרגישים את הקצב! אני רואה שאתם מרגישים! אם תרצו שלילדיכם תהיה חוויה יצירתית אמיתית, אני ממליצה על צביעה בספר בצבעי מים. כישרון יוצא דופן! אולי תרצו לשקול לרשום אותו לקבוצת המתקדמים? איזה טוב ובואו! אולי תרצי שאני... לא, זה בסדר. אני מסתדרת. מהר, תסדרי את הצלוניות. תתפסי, אוכמנית. תודה. מעולה, עוד ארגזים. למה אנחנו לא חשות? כי אם תפוזית תגלה שאנחנו עוזרות, היא תהיה עצובה. לא נראה לי. הרי לשם כך יש חברות, נכון? ולי יש המון זמן היום. תראי כמה נפלא נראים הירקות בתוך הארגזים. טוב, היא הכניסה לה לראש שהבלגן נבע מהחנות שלה, ואם לא תשתלט עליו, משמע שאינה טובה בניהול החנות. זו לא אשמתה, אין מספיק מקום לכל זה בחנות שלה. נכון, צריך עוד חנות בשביל כל זה. אני מריחה משהו. מנגו? לא, רעיון נפלא. שלום תפוזית, מיד אתפנה אלייך. כמעט סיימתי, הכל כאן בשליטה. יופי, כי אני זקוקה לעזרה שלך במשהו. במה מדובר, תותית? למה את זקוקה? האמת שזה די אישי. יש לך 5 דקות לשתות תה בבית הקפה? טוב, בטח, בסדר. אני אסגור לכמה דקות. מעולה, אל תדאגי, זה לא ייקח הרבה זמן. זהו, אחזור בקרוב. אז, כפי שאמרתי, אני צריכה ממך טובה. מה שתבקשי. טוב, יש לי חלום פודינג, לא. אמרתי לך שזה לא צעצוע. אז יש לי חלום לפתוח עסק נוסף. באמת? נשמע נהדר. איזה סוג של עסק בדיוק? זו בדיוק הבעיה. אין לי מה למכור. וכאן את נכנסת לתמונה. קיוויתי שלא תתנגדי שאמכור את הקציר הבא של אוכמן שושן בסוג של... שוק פירות וירקות. אבל רק אם תסכימי להיות חלק מהעניין. שוק פירות וירקות! איזה רעיון נפלא! רק שנייה אחת. את עושה את זה בשבילי? אני עושה את זה בעיקר כי זה יהיה מענה בשבילי. ומענה גם בשבילי, תותית? כך אוכל לנהל את החנות בלי למכור פירות וירקות. אני לא יודעת למה לא נתתי לך לעזור. אני מותשת כל כך. את חושבת שאולי הבנות יסכימו לעזור לי לנקות את החנות? סיימנו! אתן מתוקות כל כך. תודה לכן. את תמיד עוזרת לנו. אז למה שלא נעזור לך? טוב, כולנו צריכות לעזור לתותית, כי היא רוצה לפתוח שוק חדש. אין בעיה.
נראה פשוט נפלא. אני חושבת שזה מספיק להיום. אני אוכל להמשיך בעצמי. תודה רבה, בנות, שעזרתן לי להתחיל. אין בעיה, מתי שתרצי. נתראה מחר, תותית. מצב חירום! מה קרה, אוכמן שושן? מזון הצמחים החדש שלי שמחבץ פירות וירקות. הוא גם מקצר את זמן הצמיחה שלהם. יש לי יבול חדש שיבשיל בעוד שבועיים בלבד. לא! אני צריכה להקים את השוק הרבה יותר מהר ממה שחשבתי. בנות, תחזרו! אני זקוקה לעזרתכן!